אהלן וסהלן לכל האחים שלנו, לעזז, לכל האחים שלנו, אם הם איפה שהם נמצאים, עם אבו עגלה, עם העגילים, אם לא יודע משנה איך אתה יהודי. אם יגידו לך שאתה גוי אתה תכעס, בטח תכעס, בטח. מה, אני יהודי, מה אתה אומר לי גוי? תגיד, אתה בסדר? אני יהודי, מה זה אתה עושה לנו כל מיני קשקושים כאן? בוודאי שכולנו יהודים, מאמינים בני מאמינים. והנה בסייעתא דשמיא אנחנו ככה נספר לאחים שלנו היקרים כמה סיפורים, לעורר את הלבבות בעם ישראל, שיהיה אהבה, אחווה, שלום ורעות, ושלא יגידו שהדתיים הם מפחידים והם פנאטים ולא יודע מה, חבל על הזמן. הדתיים הם יהודי שלא בעד במורשת אבותיו. זהו זה, כולנו יהודים ואסור לאף אחד מהיהודים לבעוט במורשת אבותיו. אתם מסכימים איתי? נכון או לא נכון? אף אחד, מה? כולנו מאמינים, בני מאמינים, ואסור לנו חס וחלילה וחס ושלום למרוד במורשת אבותינו, אין ספק בכך. והנה ידוע שאנשים לא מבינים את ערך התורה, איך עזוב אותך, מה זה תורה? היום יש אוניברסיטה, היום יש תואר ABCD, אנא ערף, פרופסורט, דוקטורט, חבל על הזמן. מה אני אצא? מה יצא לי מזה שאני אשב ולמד תורה? מה יצא לי מזה? תגיד לי מה יצא לי מזה? מה? אבל ידוע שהרמב"ם הקדוש היה רופא גדול, והיה יודע מה זה, איזה יראת שמיים, קודם כל יראת שמיים, איזה יראת שמיים, איזה חוכמה אדירה שחובקת את כל התורה כולה. זה הרמב"ם הקדוש, זכותו תגן עלינו אמן ואמן. ועוד גדולי עולם, אחינו בית ישראל, כל גדולי ישראל שהיו עושים ניסים ונפלאות, מה שהדוקטורים והפרופסורים בעולם לא היו מצליחים לעשות, היו באים בתפילה ודמעה והיו עושים ניסים ונפלאות ועושים ישועות גדולות לכלל עם ישראל היקר והחשוב. הנה היה מעשה, וכך היה מעשה אחים שלי היקרים והצדיקים. היה איזה אבא אחד שהיה לו בן יחיד, ואת הבן הזה הוא מאוד אהב אותו, והוא היה שולח אותו ללמוד תורה. והנה כל פעם שהבן הזה היה מגיע הביתה, אז אבא שואל אותו, בני, מה למדתם היום? אז אומר לו, אבא, היום למדנו איך נוטלים ידיים, ואיזה מצווה גדולה זאת ליטול ידיים לפני הסעודה. הוא אומר לו, וואלדי, איזה יופי, תאמין לי שההלכה הזו שווה שתי זהובים בני, שני זהובים ההלכה הזו שווה. היה ילד הולך ורץ ולומד תורה בשמחה גדולה, הילד הזה היה הולך ולומד תורה, אחים שלי היקרים והצדיקים. למחרת היום היה בא לאבא, אומר לו, נו בני, מה למדתם היום? אומר לו, אבא, היום למדנו ברכת המזון. וואי, אבא אומר, פרחן, שמח. אומר, ההלכה הזו שווה 4 זוזים בני. ועל זו הדרך כל פעם הילד היה בא ואומר לאבא שלו מה הוא למד בחדר, בתורה, ביראת שמיים, ואבא היה אומר לו כך וכך, הדברים שווים זהובים. והנה יום אחד אותו הילד הזה הלך ככה לשוק, ככה עובר דרך השוק, ריח טוב, ריח טוב של שווארמה. אמר רק רגע, אני מתחשק לי להיכנס לאכול שווארמה. טוב, נכנס, ראה, כשר למהדרין, הכל, הוא מתיישב, הוא מזמין צלחת עם שווארמה, עם קצת חומוס, בקבוק קוקה קולה, טעם החיים. אתם יודעים, קוקה קולה אומרים שזה טעם החיים. ראשי תיבות של קוקה קולה זה כל קורא התרנגול, קומו לעבודת הבורא, זה באמת טעם החיים. השתבח שמך עבור העולם. טוב, הוא קם, נוטל את הידיים שלו, בוצע את הפת, אומר המוצי, ואוכל לסובה. טוב, מגיע הרגע של החשבון, נכון? אז הוא קורא למלצר, אומר לו, אדוני המלצר, כמה אני צריך לשלם? הוא אומר לו, זהוב אחד. אומר לו, תשמע, אני למדתי בחדר הלכה של נטילת ידיים, ואבא שלי אמר שזה שווה 2 זהובים. אני אלמד אותך את ההלכה הזו, ואתה תחזיר לי זהוב אחד עודף. אמר לו, מה?
תחזור שנית? אומר לו, אחזור שנית, אין בעיה. אני למדתי הלכה על נטילת ידיים, איך נוטלים ידיים. אני אלמד אותך, זה שווה 2 זהובים. אתה אמרת שהחשבון שלי זהוב, ואתה תחזור לי זהוב אחד ועודף. אומר לו, מה אתה מדבר ילד? מה אתה בקשקש קשקושים? הפשיט ממנו, הוריד ממנו את המעיל, אמר לו, לך לאבא שלך, תגיד לאבא שלך, עד שהוא לא יביא את הכסף לכאן, וישלם לי בעבור הארוחה שאכלת, אתה לא תקבל את המעיל שלך. והילד התבלבל, לא הבין מה קרה, הלך לאבא שלו, אומר לו, אבא, אתה רימית אותי. אומר לו, בני, למה אתה מדבר ככה לאבא? אני רימיתי אותך, אני האבא שלך, אני מרמה אותך? איך אתה מדבר אליי? אומר לו, כן, אתה לא אמרת לי שההלכה של נטילת ידיים שווה 2 זהובים, אבא? אמר לו, כן, כן, בני. אומר לו, הנה, אני הלכתי לאכול שווארמה, והמוכר, אמרתי לו שאני אלמד אותו את ההלכה של נטילת ידיים ששווה 2 זהובים, וייתן לי זהוב אחד עודף, כי החשבון יצא זהוב אחד. והנה הוא עיקה אותי והרביץ לי, ולקח ממני את המעיל, ואמר לי, עד שאבא לא יבוא ישלם את המחיר של הזהוב, אני לא אקבל את המעיל בחזרה. אמר לו, בני, מה העניינים פה? אומר לו, לא אבא, אני מהיום והלאה לא רוצה ללמוד תורה. לא רוצה ללמוד תורה. אמר לו, בני, אין כמו לימוד התורה. אמר לו, לא רוצה ללמוד תורה. הנה, מה? אני חשבתי שההלכות שאני לומד הן שוות כסף, והן לא שוות כסף. הנה אתה רואה, לא הסכימו לתת לי אפילו מנה שווארמה בחינם, אני רוצה ללכת לעבוד, אבא. הילד הזה ננעל, האבא היה חכם ונבון, האבא היה עוסק במסחר של יהלומים, ואמר לבן שלו, בסדר בני, אם אתה נפשך רוצה לעסוק במסחר, הנה אני אתן לך יהלומים, ולך למכור אותם בשוק. הילד הלך לשוק, אמר לו, אבא, בכמה נמכור את היהלומים האלה? אמר לו, ב100 זהובים, כל יהלום שווה 100 זהובים. טוב, הילד הולך, קם בבוקר מוקדם, והולך לשוק, שם את הסחורה על אחד הדוכנים, ואנשים באים אליו ורואים דברים נוצצים. בשוק שם, אומרים לו, כמה זה עולה? אומר להם, כל דבר כזה שנוצץ, יהלום כזה, עולה 100 זהובים. התחילו להגיד לו, מה? אתה השתגעת? 100 זהובים בשביל זכוכיות כאלה נוצצות? התחילו להכות אותו ולבזות אותו, ויש כאלה שיקעו אותו על ראשו וטפחו לו על ראשו. ממש, השם ירחם ברחמיו הרבים. הוא הלך הביתה בוכה, ואבא רואה אותו בוכה. אומר לו, בני, למה אתה בוכה? מה קרה? למה אתה בוכה, מותק שלי? אומר לו, אבא, אמרתי, למה אתה בוכה? עיוני, אש חסל. אומר לו, אבא, הרביצו לי. אמרו לו, למה הרביצו לך? מה יש? אמרו לי שזה זכוכיות, זה לא יהלומים בכלל. אמר לו, אבא, מה הם מדברים שטויות אלה בשוק? מה הם מדברים שטויות? תירגע בני. הילד נרגע. למחרת האבא אומר לו, כמה אתה אמרת להם שזה עולה? אמר להם, 100 זהובים אתמול בשוק. אמרתי לו, היום אתה תלך? אמר לו, אבא, לבורסה של היהלומים, ואתה תמכור את היהלומים האלה ב150 זהובים. אבא, אמר לו, אבל ב100 לא נתנו לי מכות וקיללו אותי אתמול, איך אני אגיד להם 150? אמר לו, בני, אל תדאג, אתה תלך לבורסה של היהלומים ותמכור את היהלומים האלה ב150, ואל תפחד. הילד אמר, וואי, הלך, בתחילו חיימו, וידוי ותחנון, אמר, בטח היום יהרגו אותי, ב100 ביזו אותי וקיללו אותי ונתנו לי צ'פחות ומכות, היום 150, מה יהיה איתי היום אני לא יודע. כולו רועד, פתח את הסחורה שלו, שם את זה בדוכן של היהלומים שם, בבורסה של היהלומים. ניגשו אליו אנשים ושאלו אותו כמה עולים היהלומים האלה, והוא אמר להם בקול רועד, 150 זהובים. כולם התלהבו, נשקו אותו, אמרו לו, וואו, איזה סחורה נפלאה יש לך, איזה מחיר טוב, וקנו ממנו תכף ומיד את כל היהלומים. והוא לא הבין מה קורה. אומר, אתמול בערב ב100 זהובים בשוק נתנו לי מכות וקיללו אותי, היום ב150 מכרתי וכולם בירכו אותי ונשקו אותי, אני לא מבין מה קורה כאן. ב100 קיבלתי קללות ומכות, ב150 קיבלתי ברכות, מה קורה כאן? אני לא מבין מה קורה כאן. הוא הלך הביתה, אומר לו, אבא, אני לא מבין,
אתמול שמכרתי את היהלומים ב100 זהובים, אף אחד לא קנה, ונתנו לי מכות וקיללו אותי. היום פה בבורסה של היהלומים, כולם קנו את כל הסחורה, וקנו אותה יותר ביוקר, וגם שילמו לי 150. אמר לו, אבא, אתה רואה בני? אלה שנמצאים בשוק, הם לא יודעים את ערכן של היהלומים. הם לא יודעים מה ערך היהלומים, בני היקר. הם לא מבינים מה זה יהלומים. אבל אלה שנמצאים בבורסה של היהלומים, הם מבינים ביהלומים. יודעים מה טבעם של היהלומים, בני היקר. לכן הם קנו את היהלומים במחיר יקר. זה אותו דבר, זה אותו המוכר של השווארמה. הוא לא מבין, הוא מבין בחמוצים, בעמבה, בחומוס, טחינה. זה הוא מבין. אבל הוא לא מבין בהלכות, בני. לכן הוא יקע אותך. הבנת, בני? וככה אבא נתן לבנו מוסר חכם, והבן שוב הפעם חזר ללמוד תורה ובשמחה רבה. ככה בן הבין את ערכה של התורה, כמה שהתורה היא יקרה, ולא כל אחד ואחד מבין את ערכה של התורה. לפעמים אנשים מחליפים את התורה בכסף, בדולרים, ומה? השתבח שמך בורא עולם. אומר דוד המלך עליו השלום, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. שבן אדם ידע את ערכה של התורה, שכל אחד ואחד ילך ויקבע עיתים לתורה וילמד תורה. התורה היא מחכימה. התורה יש לה חוכמה גדולה מאוד מאוד מאוד. אחים שלי היקרים והצדיקים, אדם שיושב ולומד תורה, איך אומרים? חבל על הזמן, הוא מקבל אור גדול, הוא מקבל חוכמה אלוקית, הוא עוסק בתורה האלוקית שברא בה הקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. יש דבר יותר גדול מזה? חבל על הזמן, אין דבר יותר גדול מזה. אחים שלי היקרים והצדיקים, פעם המורי היה יושב ומלמד את התימנים תורה, וכולם היו יושבים וכולם לומדים תורה בסלסול, והיו שמחים ולומדים תורה בסלסול. המורי הזקן, המורי הזקן היה אומר לה, וולד ענק במוסחף, כולם היו יושבים לומדים תורה, השתבח שמך בורא עולם בכל העולמות כולם. המורי הזקן, בואו נשמע איזה שיר, המורי הזקן, ככה. המורי הזקן, התורה הקדושה, התורה הקדושה. הוא לא הבין, זה שלה. אבל אלה שהבינו ביהלומים, ידעו את ערכם של היהלומים, אבל הוא לא הבין את ערכם של ההלכות, לא הבין את ערכם של המצוות. לכן הוא נתן לאותו ילד מכות ולקח ממנו את המעיל, כי הוא לא הבין, לא הבין. יום יום אותה שעה רואה אותה ממול, איווה יושבים סביב תשעה לומדים בסלסול. המורי הזקן השוט על כתפו, במבט בוחן עומד על משמרתו. הגיע הזמן, אומרת אמי, הכל כבר מוכן ללכת למורי. ועוד על לחיי הספר בידי, מחיש פעמיים ללכת